אלי הוא רכז הפדגוגיה של מרכזי שוורץ רייזמן לחינוך מדעי. מי שלא יודע במה מדובר, אני מניח שאלי יבהיר מיד. בבקשה. שלום לכולם, אני סוג של התנחתה כאן, אני מניח. אני מגיע מהמדעים הפיזיקליים. בזהותי העמוקה אני מורה לפיזיקה. במנהגי, בלא יודע כבר כמה שנים, אפיינו אותי כיזם וכמעורר גלים מקצועי בתוך המערכת הפורמלית. אני רוצה לדבר קצת על מיזמים בתחום המדעים הפיזיקליים שאני מעורב בהם, לכן אני מביא עדות אישית. אין שום סיכוי בעולם שאני אצליח לחסות את כל מה שקורה בארץ בתחום המדעים. השקפים שתראו כולם מהדהדים, שקפים שכבר ראינו, הם פשוט הפכו להיות מיותרים. הדבר, וזה הופך את הדיון למעניין, כי אני בא להשיג התנסויות על רעיונות שקיימים כאן, בסיס להשוואות, ולכן נראה לי שהשקף האחרון היא הכי חשוב, שם כתוב את המייל שלי ואני מעמיד את עצמי לרשותם של כל מי שמעוניין. רצינו לעבור, אני אדבר על שלושה פרויקטים, אחד מורים חוקרים בירושלים, שני מרכזי שוורץ רייזמן שתכף אסביר ברחובות תל אביב וראשון לציון, פרויקט הפיזיקה באשדוד, ולא יהיה לי זמן לדבר על מרכז אילן רמון בבאר שבע. כבר אני רוצה שתשימו לב שהשמות ירושלים וראשון לציון עולים כאן המון. אני חושב שזה לא מקרה, ובשפקפי הסיכום אני אתייחס לזה. מה זה מורים חוקרים? מורים חוקרים היא יוזמה שנולדה באוניברסיטה העברית על ידי צמד פיזיקאים, פרופסור אורן שרון ופרופסור נתלי בלבן, שעניינה בדיוק כפי ששמענו, לשלב משרה, חצי משרה, חוקרים מצטיינים, סטודנטים שיכולים להיות חוקרים לאחר הדוקטורט במחקר כדי לא לאבד את הידע הדיסציפלינרי שהם צברו, ובמקביל חצי משרה ללמד בתיכונים בירושלים. היוזמה התחילה באוניברסיטה, נקשרו בריתות עם מנחי, פעם לא יודע כמה שהשם נשמע, מנהל חינוך ירושלים, וגויסו מהשטח בתוך האוניברסיטה, מוסדות האוניברסיטה, לתמוך במהלכים כאלה, הדיקנט והנשיא. המאפיינים העיקריים, זו תוכנית בוטיק, חשוב להגיד, יש לנו כיום 11 מורים חוקרים, 5 בפיזיקה, כך וכך וכך בביולוגיה, כימיה ואחת במתמטיקה. המאפיינים העיקריים זה שזו תוכנית שמאופיינת ופועלת ברמה מוניציפלית בירושלים. המורים מלמדים מגמות של 5 יחידות, הם בבתי ספר עירוניים, וכבר אני אגיד שנכנסת כאן פוליטיקה של איזה בתי ספר כן ולאיזה בתי ספר לא, ואיך מייצרים את הכוכבים שיסתדרו במסולותיהם, כי צריכה להיות עמדה פנויה בבית ספר, הרי אף אחד לא מכניס בתקן נוסף, מישהו צריך לפנות, ומנהל שרוצה, ומורה שקיים, וחוקר שמוכן להעסיק אדם כזה במעבדתו. זה לא יעבוד בלי שותפות מצליחה, והשותפים הם האוניברסיטה, מנהל חינוך ירושלים, פילנטרופיה שמעורבת. המעורבות הפילנטרופית היא חשובה, ואתם תראו את זה גם בפרויקטים הבאים. הפילנטרופיה בתוכנית הזאת מאפשרת לנו ללוות את המורים החוקרים, את המדענים שהופכים להיות מורים, ולאפשר להם הישרדות במערכת הכל כך לא מוכרת הזאת שנקראת בית ספר. קרן טראמפ בטובה מאפשרת לנו לעשות את זה, ומשרד החינוך מכיר, מלווה בברכתו, אבל בזה בערך מסתיימת מעורבותו. התפירה היא תפירת עילית כאמור, אנחנו חייבים להפגיש את כל השחקנים, וכולם צריכים להיות ברצון משותף, ואנחנו מקיימים עיון משמעותי של כוח האדם, האיכות האקדמית נקבעת על פי זה שיש חוקר ראשי באוניברסיטה שמוכן להעסיק את האדם במעבדתו ולממן נתח נכבד משכרו, המנהל של בית הספר חייב להיות מוכן לקלוט את החוקר, אנחנו חייבים לגלות אצל החוקר תשוקה להוראה, ומדובר במסלול קריירה. כלומר, אדם שפונה למקום כזה אומר לעצמו, זה הדבר שאני הולך לעשות בעשור הקרוב, לא על הדרך.
מה האתגרים? השטח לא בדיוק מבין את מהות התוכנית, אנחנו הולכים לפגוש מנהלים, ובראש יש להם מודלים אחרים. אני רוצה כאן לספר לאנשים שיש מאות תוכניות שמתרוצצות במערכת החינוך, כל אחד בא להציל את העולם, מנהלים ופקידים באגפי החינוך בעיריות מוצפים אין קץ, לדעת לזהות מהו בדיוק כל דבר קשה, ותוכנית אחת מקרינה על השנייה. דעו לכם שזה נמצא ברקע, תבררו את העניין. קיימות, איך אנחנו מבטיחים קיימות מבחינת משאבי שכר, גם בצד של האוניברסיטה, גם בצד של הרשות המקומית. בדיוק כפי שאמרה דוקטור שוש נכון מראשון, הכסף הוא כסף עירוני, הרשות היא השחקן המרכזי כאן. איך נכנסים לספר תקציב? איך מבטיחים תזרים לאורך שנים? שכפול המודל, אנחנו צריכים אוניברסיטה, אנחנו צריכים רשות לא טריוויאלי, וכמובן התנגדויות שאני חושב שדוקטור שלמה הרציג השמיע חלק מהן בשפה מאוד מאוד ברורה. הישגים, התוכנית צעירה, שנה שלישית שלה, אנחנו כנראה רואים גידול קצת במספר התלמידים, אבל זה עוד מוקדם למעקב, שוב פעם מדובר על תוכנית בוטיק. יאמר, מורה חוקר שנכנס, נכנס למקום שאין בו מורה. אם היום התוכנית תהרג, לא ימצאו למשאבים, יהיו בתי ספר בירושלים שיסגרו מגמות של פיזיקה וכימיה. אופ. משאר, מרכז שוורץ רייזמן, מרכז שוורץ רייזמן חמדה, חמדה בתל אביב מי שמכיר, מדובר במרכזים בערים גדולות, רק ערים גדולות מסוגלות לקיים את זה, שבהם כל תלמידי הפיזיקה ברמה של 5 יחידות מגיעים לבניין שנבנה במיוחד לטובת הוראת פיזיקה ברמה של 5 יחידות. לצורך העניין זה מאוד דומה למה שתיארו דרך רוח, רק שהמרכיבים הנוספים שקיימים זה בניין שתוכנן לכך, כוח אדם שגויס לכך במיוחד, אנשים שלא בהכרח היו מרשים לעצמם או מאפשרים לעצמם להיכנס כמורה בבית ספר רגיל, היקפים הרבה יותר גדולים, נכון להיום ברחובות נס ציונה, רחובות היא לא עיר גדולה מספיק להחזיק מודל כזה בעצמו, יש כ-1,000 תלמידי י' עד י' ב' בפיזיקה 5 יחידות, והרציונל מאוד דומה לרציונל של דרך רוח, אז אני לא ארחיב. התשתיות ברמה גבוהה מאוד, הנושא הקהילתי, המחקרים שלנו ומעקב שאומרים שהנכס הכי גדול הוא קהילת המורים. קהילת מורים שיושבת 40 שעות בשבוע, 5 ימים ביחד, כל הזמן. אני רוצה בכוונה להפנות את תשומת המבט שמדובר כאן בעצם בפלוגת מורים עירונית לצורך משהו. ולכן מי שקצת גמיש במחשבתו יכול לבוא ולהגיד, רגע, אולי אפשר גם לנתק את הבניין או התשתיות האחרות שמוסיפים ערך מוסף מאוד מאוד גבוה במדעים, מן הסתם קצת פחות במדעי הרוח, ולהגיד, יש לנו כאן ארגון של הוראת תחום דעת ברמה עירונית, לא ברמה בית ספרית, עם הגמישות שהדברים האלה מציעים. ומי שמעוניין להמשיך שיחה בכיוון הזה לאחר מכן, אני זמין. מרכזי שוורץ רייזמן מאפשרים לנו התמקצעות מתמשכת של קהילת המורים. אנחנו מגייסים אנשים מאוד מאוד מוכשרים עם תשוקה מאוד מאוד גבוהה להוראה, בדומה למורים חוקרים, אבל זה הדבר שהם עושים, ואנחנו מכשירים אותם on the job במשך שנים. במובן הזה יש כאן מערך מלווה, תומך, ובאמת אחוז הריטיימנט, ההישארות, הוא מאוד מאוד גבוה. אנשים, גם במורים חוקרים וגם במשאר, לא עוזבים. לכן, מערך התמיכה באדם שנכנס הוא קריטי. זו המסקנה מההפעלה. ושוב פעם, יש לנו שותפות. אקדמיה, מכון ויצמן למדע, נשיאות מכון ויצמן, היא הגורם הדוחף והמוביל. נשיא מכון ויצמן בוועד המנהל של כל מרכזי משאר ויצמן, משאר שוורץ רייזמן. יש לנו עיר, בלי עיר זה לא הולך, עיר צריכה לרצות וצריכה לרצות ברמה של ראש עיר לפחות, ופילנטרופיה שמלווה גם בהתחלה וגם בתפעול. היתרונות של המודל הזה זה היקפים מאוד גדולים, אנחנו מזריקים למערכת באופן מצרפי כוח אדם שלא היה מגיע, מורים
אנשים בוחרים קריירה שלא בהכרח היו חושבים עליה. המכובדות מאוד מאוד רבה, ואני רוצה שתבינו למה המכובדות רבה, כי אנשים עם דוקטורט או עם פוסט-דוק או עם תואר שני, הפרופיל שלנו הוא לקחת אנשים עם תואר שני ומעלה, יכולים בשנים הראשונות שלהם להגיד לעצמם, אני עוסק בהוראת פיזיקה במרכז מיוחד בתמיכת מכון ויצמן למדע, או שנמצא במכון ויצמן, ולא להגיד ישר אני מורה לפיזיקה. ויש לזה כנראה משמעות בגיוס כוח אדם, ואנחנו בדיוק כמו דרך רוח אומרים, אנחנו נצמדים לתוכנית הלימודים של משרד החינוך, בחינות הבגרות הם של משרד החינוך, המפמ"ר הוא זה שמנחה מקצועי אותנו, ובנוסף אנחנו עושים את כל הדברים הטובים והיפים. מה האתגרים? כמובן התנהגות, התנגדויות אידיאולוגיות, שמענו, האם אנחנו לא מפוררים את בתי הספר, האם הוצאת הפיזיקה מבתי הספר, האם הוצאת מדעי הרוח מבתי הספר לא מזיקה, נמשיך לדבר על זה אם תרצו. לוגיסטיקה עודפת, לצאת לבניין בהיקפים כאלה גדולים מצריך בתי ספר להתארגן ורשויות להתארגן, זה עולה גם כסף, והשאלה של יכולת שכפול, כדי שיהיה אפשר לשכפל צריך ראש עיר שרוצה וצריך כסף וצריך הרבה דברים. אנחנו נסיים, פיזיקה באשדוד נדלג, מי שירצה ישמע, מה משותף למה שהראיתי? הפעלה ברמה מוניציפלית, רשות מקומית, זו ההמלצה שלי. תוכניות מהסוג הזה מביאות כוח אדם למערכת. אנחנו מאפשרים מרכיבים נוספים להגדרה עצמית של המורה. אנחנו יוצרים בפועל דרך תוכניות כאלה קהילת מורים עירונית, יש לזה משמעות מאוד מאוד חשובה, מעורבות פילנטרופית, ועוד משהו שלא נאמר, כל הפרויקטים האלה הם בעלי מיקוד צר, כלומר אפשר להגיד מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, ואפשר לשפוט אותנו על מה שאנחנו עושים, ומה שזה מאפשר, זה מאפשר לדלג מעל האידיאולוגיה, לדלג מעל הטענות הכלליות באשר לאיך צריכה לראות מערכת חינוך, מה נכון ומה לא. כולם יכולים לנסוע את מקומם, רמה ארצית נדלג, מה אני הייתי לוקח ליוזמות אם אני רוצה לשכפל את זה לתחומי דעת נוספים? מדיניות ויזמות ברמה העירונית, מצד אחד שדה גדול מספיק ומצד שני גמיש מספיק, לחפש מצבי ווין ווין, לחפש איך כל השותפים מרוויחים ולהימנע מפוליטיקה של מקצועות, אנחנו חווינו את זה, פיזיקה, כימיה, מה אנחנו עושים, מיקוד אופרטיבי ומידה של תחרותיות, גם כאן ברגע שעיר לוקחת על עצמה פרויקט שכזה, המנהלים בתוך העיר מוצאים את עצמם, כי העיר היא הבעלות, מוצאים את עצמם מתחרים על ההצלחה, ויש בזה גורם מניע חזק, ויצירת קואליציות, כאשר הניסיון שלנו אומר שברכת משרד החינוך היא חשובה, ודיה בה. כסף ממשרד החינוך מאוד קשה לראות. תודה רבה. זוהי המייל שלי.